היום אנחנו נלמד שבת תנ"ד, היום העצמאות שמח לכולם היום. אנחנו מתחילים ממש תחילת הדף, שורה ראשונה. הרחלים יוצאות כפולות. היו כל מיני דברים במשנה שאנחנו לא הבנו, היום אנחנו נבין אותם. מה כפולות? שמחבלים עלייה שלהם למטה כדי שלא יעלו עליהם הזכרים. דיברנו אתמול, סיימנו עם השחוזות, שזה הנקבות שהם דווקא העלו את הזנב שלהם כדי שיבוא עליהם הזכרים, וכאן זה בדיוק ההפך, הם קושרים עליהם למטה כדי שלא יעלו עליהם הזכרים. מה ממש מדי כבול לשני דלא עבד פרהו? מאיפה אנחנו מתאים שכבול זה לשון שלא רוצים להוליד? תכתיב, מה ההרים האלה אשר נתת לי אחי, ויקרא ארץ כבול עד היום הזה? מדובר שחיר המלך צור, אומר לשלמה המלך, מה נתת לי את ההרים האלה? הרי, ואז כתוב שהם נקראים ארץ כבול עד היום הזה. עכשיו, מה לא היה טוב בארץ שנתן להם שלמה? מהי ארץ כבול? אמר רב הונה, שהיו בה בני אדם שמכובלים בכסף ובזהב. היו אנשים שהיו עטופים עם כסף וזהב. אז הגמרא שואלת, אמר לרבה, מהאחו, האחי, היינו דכתיב, ואז יש כאן טעות בכתיב, בואו נראה, ויצא חיר המלך צור לראות את הערים אשר נתן לו שלמה, ולא ישרו בעיניו, אוקיי? אמור להיות במקום קילו ולא. אז אם כתוב לא ישרו בעיניו, אבל היו אנשים עטופים בכסף וזהב, זה נשמע דבר חיובי. אז מה עונים? זה לא תמיד דבר טוב שיהיה כסף וזהב, מפני שכבולים בכסף וזהב, מקובלים בכסף וזהב, לא ישרו בעיניו. דווקא בגלל שהם היו עטופים בכסף וזהב, הם לא ישרו בעיניו, ואמר לי, סליחה, זה השאלה, בגלל שהם כבולים בכסף וזהב, לא ישרו בעיניו, מה? לא הגיוני. אז אמר לי, הוא עונה לו, אין כאים. באמת זה נכון, כיוון דעתירי בגלל שהיו עשירים ומפנקי ומפונקים, לא עבדי עבידת, הם לא עבדו קשה. אנשים היו עצלנים בגלל שהיו כל כך עשירים. ולכן חיר המלך צור לא היה מרוצה בזה. רב נחמן בר יצחק אמר, okay, בואו נסביר ארץ כבול בצורה אחרת. ארץ חומתין הייתה, okay? זה ארץ מלא חול, והמי קרא לכבול, דמשתגרה וקרה עד קבלה, כי האנשים היו, כל דבר היה טובע בתוך החול הזה, עד הרגליים, כאילו כל אחד שהיה הולך היה טובע עד הרגליים, כאילו, סליחה, הרגליים היו נטבעים עד קבלה, עד הקרסול, אוקיי? ולכן קוראים לזה ארץ כבול. ואמרי אינשי, עוד פירוש, ארק מקבלה דלא עבד פרי. Okay, זה כאילו כבול, קשור, שבעצם הארץ לא מאפשר יצירת פירות. Okay, ומאז אנחנו מגיעים לארץ כבולים שלא מוציא פירות. כבונות. מהי כבונות? Okay, זה היה כבולות. Okay, בואו נחזור למשנה לשנייה. היה כתוב במשנה, הזכרים יוצאים לבובים, זה פירשנו אתמול שלושה פירושים, רחילות יוצאות שחוזות, זה כדי שיבואו עליהם הדברים, הכפולות, כן, הרחילות יוצאות שחוזות, כפולות וכפונות, אז כפולות עכשיו הזכרנו, דווקא ההפך מהשחוזות, ועכשיו מה זה כפונות? מהי כפונות? שמכוונים אותו למילת. הם דווקא היו שמים מכסה עליהם כדי לשמור על צמר נקי. שיהיה להם מילת צמר מאוד יפה ונקי. כדתנן, כמו שמופיע במשנה, סעט זה אחד מהנגעים בבגדים כצמר לבן. זה הסעט, דווקא לא בבגד, סליחה, בגוף של אדם. סעט זה משהו לבן. מה זה הלבן הזה? כצמר לבן. מה צמר לבן? מה בדיוק, כן, אני רצו להגיד איזה גוון? אמר רבי בבר אביי, כצמר נקי בן יומו, שמכוונים אותו למילת. Okay? כמו הצמר של היום, של בהמה של הכבשים או העזים, הכבשים ביום הראשון, שבעצם מכסים אותם ישר ושומרים על צמר לבן נקי. העזים יוצאות צרורות, איתמה. רב אמר הלכה כרבי יהודה, ושמואל אמר הלכה כרבי יוסי. כן, ראינו שלוש גישות,
חושבת שגם הסברתי משהו לא נכון בסוף הדף אתמול, אז בואו אני פשוט אסביר בצורה ברורה. יש שלוש דעות במשנה, יש את הדעה שבעצם הן יוצאות צרורות, עם הדדים שלהן קשורות, שהן קשורות הן גם ליבש, גם לחלב, נכון, וגם אולי כן, גם יכול להיות שהן קשורות הן, או אפילו שמו כיס כדי לאגור את החלב בתוכו. אז לפי תנא קמא אפשר לכל סיבה. רבי יוסי אומר בכולן, חוץ מן הרחלים הכפונות, רבי יוסי אוסר בכולן, אני קראתי את זה לא נכון, אוסר בכולן, כולם אסורים. כלומר, העיזים לא יוצאות צרורות, הוא גם אוסר כל שאר הדברים במשנה, חוץ מן הרחלים הכפונות, אבל הוא בעצם אוסר, חשוב לענייננו עכשיו, הוא אוסר את הצרורות, ורבי בעצם יש הכל מותר, הכל אסור, או רבי יהודה שמחלק בין לייבש, אבל לא לחלב. ומה שפירשתי לא נכון, זה היה בסוף הדף, שפירשתי את הדעות השונות, אחד מהאפשרויות היה להבין, שבעצם דעה אחת זה רבי יוסי, והיו שני ברייתות שהן יוצאות ולא יוצאות, הייתה אפשרות להסביר, אחד זה לפי רבי יוסי ואחד זה לפי תנא קמא. אני אמרתי בטעות רבי יהודה ותנא קמא. בעצם זה היה רבי יוסי ותנא קמא. אז עכשיו, רב אמר הלכה כרבי יהודה, שכן לייבש מותר אבל לא לחלב. ושמואל אמר הלכה כרבי יוסי, שאסור בכלל. אוקיי? אז יש, נאמר, זה ההלכה שלהם. אבל יש כמה וריאציות של אותה מחלוקת. אי קדמן אלא השמעת הבאה פנאשה, לא שהם אמרו הלכה כרבי יהודה או הלכה כרבי יוסי, אלא פרשו מה בדיוק ההלכה. זה אותו דבר, ורק איך הם מסרו. רב אמר לייבש מותר ולא לחלב, שזה שיטת רבי יהודה, ושמואל אמר, איך את זה ואיך את זה עשו. אוקיי, אז יוצא בעצם אותו דבר כרבי יוסי. ואי קדמת נלאה, אבל יש וריאציה קצת שונה, שעיזים יוצאות צרורות, הם דיברו דווקא על הברייתא שראינו מקודם, שעיזים יוצאות צרורות, לייבש אבל לא לחלב. אוקיי, כאן יש ברייתא ששם כתוב, העיזים יוצאות צרורות, לייבש אבל לא לחלב. וזה נשמע כאילו תנא קמא כאן, למרות שזה תואם שיטת רבי יהודה אצלנו. משום רבי יהודה בן בתר אמרו, זה רבי יהודה אחר, רבי יהודה ברבי אילאי, זה רבי יהודה במשנה שלנו, הלכה, כך הלכה, באמת הלכה היא כך, לפי רבי יהודה בן בתר, שמותר לייבש אבל לא לחלב, אבל מי מפיס איזו לייבש ואיזו לחלב, אבל איך אנחנו נדע? מישהו יוצא ברחוב, רואה עיזים שיצאו ככה, אין לו מושג אם עשו את זה לייבש או לחלב, ואם כן, הם יבואו לחשוב שמותר בכל מקרה. ומתוך שהם מכירים, ובגלל שאי אפשר לדעת לאיזה סיבה הם עשו, איך את זה ואיך את זה עשו. לכן, הוא אסר בכל מקרה. Okay? ואז יוצא שהדעה שאוסרת, לא אוסרת מעיקר הדין, אבל אוסרת בגלל שכאילו הם בעצם, כולם סוברים כרבי יהודה לפי זה, אבל הם עושים הבחנה, אבל יש קצת, יש דעה אחת שאומרת, אין בעיה לחלק, ויש דעה אחרת שאומרת, לא, אנחנו לא נוכל לעשות את זה, כי אנשים יראו ולא ידעו, ולכן כדאי לאסור בכולם. ואז אמר שמואל, ואמר אלא אמר רבי יהודה, אמר שמואל, הלכה כרבי יהודה בן בתרא. ואז שמואל שפסק כרבי יוסי, לא בדיוק פוסק כרבי יוסי, או שבוא נגיד שאולי זה אותה סיבה, אבל הוא פוסק כך לא מעיקר הדין, אלא בגלל שאי אפשר לעשות את ההבחנה הזאת. כי אתה רבן, אמר רבי יהודה, אמר רבי יהודה, לא, סליחה, כי אתה רבן, אמר רבי יוחנן, הלכה כתנא קמא. עכשיו יש שני פירושים. לפני, בוא נפסיק שנייה. בוא נסכם. עד עכשיו ראינו שרב פסק כרבי יהודה במשנתנו, שיש לעשות הבחנה בין לחלב ולייבש. יש את שמואל שפסק כרבי יוסי, ועכשיו יש לנו רבי יוחנן שפסק כתנא קמא. יש ויכוח איזה תנא קמא. יכול להיות תנא קמא במשנתנו, ואז יוצא שלוש אפשרויות להלכה, שבעצם פוסקים כתנא קמא שמותר בהכל, או אולי תנא קמא בברייתא שהבאנו עכשיו, שבעצם אמר כמו רבי יהודה, שלחלב אסור, אבל לייבש מותר. ממשיכים עם המשנה הבאה. ובמה אינה יוצא? אוקיי, התחלנו קודם עם, במה, כן, היינו בחמור יוצא במרדעת, בכל המקרים האלו, ועכשיו שואלים במה אינה יוצא. לא יצא גמל במטרוטלת, אוקיי? מניחים, מטרוטלת, יש כמה אפשריות, אוקיי? או שזה רצועה תחת הזנב, וקשורה לעוקף למנוע החלקת העוקף, או שזה מרדעת,
זה הארוך אומר, זה מילון ארמי, מפני המון זמן, במאה ה-11, או שזה איזשהו קר ששמו מתחת לזנב להגן על הבשר משפשוף הרצועה, כאילו, או שזה רצועה תחת הזנב, או ששמו שם קר מתחת לרצועה כדי להגן עליו. והרצועה משום הזזת העוקב, והקר כדי שזה יהיה נוח לבהמה כשהרצועה זזה. כן, כשהעוקף זז ומזיז את הרצועה. הרמב״ם דווקא אומר שזה משהו אחר, הוא אומר שזה בד שנקלע על זנבו כקמר, אוקיי? ולכן זה בקטגוריה של הקמר. אז יש כל מיני סיבות להסביר מה זה בדיוק, אבל בכל אופן הגבל לא יכול לצאת עם זה, לא עקוד ולא רגול, אוקיי? אז עכשיו, מה, הוא גם לא יכול לצאת, עקוד או רגול זה סוג של קשירת הרגליים, נגיע לזה במשנה, וכן שאר כל הבהמות, לא יקשור גמלים, וכן כל שאר הבהמות, אותו דבר, לא יקשור גמלים זה בזה, כאילו זה לא הלכה מיוחדת לגמל, כל הבהמות לא יכולים לצאת ככה, לא יקשור גמלים זה בזה, נראה למה, וימשוך, אסור לקשור את כולם ביחד ולמשוך אותם, אבל מכניס חבלים לתוך ידו וימשוך. הוא יכול לא לקשור, נראה את זה אחר כך, אחד אחר השני, ולהוליך אותם מהראשון, אבל כן יכול לקחת את כל החבלים בידו, ולמשוך את כולם בבת אחת, ובבת שהוא לא יקרוך, אוקיי? שהוא לא יקשור את כולם ביחד. נגיע לזה גם בהמשך, לא בדיוק ברור ונראה את זה, מה הסיבה לכל אחד, האם הבעיה שהדברים האלו ייפלו, כלומר המטלטלת, או עקוד ורגול, אולי זה לא יישאר קשור, האם זה בגלל שהם מסוי, אוקיי? לא בדיוק ברור ברוב המקרים. גמרא מתחילה ככה, תנא, לא יצא הגמל במטוטלת הקשורה לו בזנבו, אבל יוצא במטוטלת הקשורה בזנבו ובחותרתו. כנראה זה בגלל שאז אין חשש שמיפול. כנראה כשזה רק היה על הזנב, זה לא מספיק חזק וזה אולי ייפול. אז כנראה זה החשש. אמר רב הונה, יוצא הגמל במטוטלת הקשורה לו בשלייתה. כי אם יש שלייה שיוצאת מהבהמה וקשרו את זה, אני לא בדיוק מבינה את המציאות, אבל קשרו את זה לשלייה שיוצאת מהבהמה, אז זה בסדר, כי אז אין חשש, אוקיי, ויש כאלה שהסבירו, בגלל שזה כואב לבהמה שם, אז הוא לא ינסה לזרוק את זה, כי אם ינסה לזרוק, הרי זה ימשוך על השלייה, וזה יכאב לגמל. לא עקוד ולא רגול. אמר רב יהודה, עקוד עקדת יד ורגל, כי יצחק בן אברהם, אוקיי? כמו עקדה, קושרים את היד, כל יד עם רגל. רגול שלא יחוף ידו על גבי זרועו. שזה בעצם היד על עצמו, שבעצם, כן, זה כאילו לקחת את החלק התחתון, ולהרים את זה למעלה ולקשור את זה לחלק העליון. יש כאלה שהסבירו שעשו את זה משום, אולי זה לא כאן, אולי זה חלק שנייה, לא, זה משהו בהמשך, אוקיי. אז לא עקוד כך. מיטיבי. אז עכשיו יש לנו קושי. עקוד, שתי ידיים ושתי רגליים. בעצם ש... עוקדים את הידיים לידיים והרגליים לרגליים, כי הם מדבר על הקדמיות והאחוריות. רגול שלא יחוף ידו על גבי זרועו, okay, זה אותו דבר, ויקשור, okay, זה אותו דבר, אבל העקוד זה לא אותו דבר, כמו שהסברנו. אז אומרים, זה לא מפריע לנו, כי יהודה אמר, כי הייתנו, הוא מסכים עם טענה אחרת, טענה, עקוד, עקדת יד ברגל, או שתי ידיים ושתי רגליים. רגול שלא יחוף ידו על גבי זרועו, ויקשור. כן, ולכן הם בעצם מסבירים, לא, יש טענה אחר שאומר איך הסבירו את המשנה שלנו. אבל הקטיה לא דנו, בשלמה רישא בסייפא ניחא, מציאת הקשיא. אנחנו מבינים, כן, חלק טועם, אבל גם באותה ברייתא הם הזכירו שהקוד יכול להיות גם רגל עם רגל ויד עם יד. אז זה לא בדיוק טועם. אלא הודא אמר כי הייתה, אבל מצאנו עוד ברייתא שאומר בדיוק מה שהסברנו, מה שמסביר, רבי יהודה הסביר, תנא עקוד עקדת יד ורגל כיצחק בן אברהם. רגול שלא יחוף ידו על גבי זרועו ויקשור, ואז מצאנו ברייתא שתואם 100% שיטת רבי יהודה, ולכן זה בסדר. ולא יקשור גמלים, מה איתנו? למה אסור לקשור גמלים? אמר רבי אשי, משום דמך זה כמנדה עזר לחינגה, זה נראה כמי שהולך לשוק, בעצם הולך את הבהמות אחד אחרי אחד, וכולם קשורים זה בזה, אז יש בזה נראות שהוא עושה משהו עובדה דחום, ולכן אסור. אבל מכניס, אבל הוא כן יכול להכניס, מה אמרנו?
מכניס חבלים לתוך ידו וימשוך. אמר רב אשי, לא שענו אלא לעניין כליים, כי כאן כתוב, אבל אסור לקרוך. מה הבעיה לקרוך? אז הוא אומר, אה, זה לא קשור לעניין שבת בכלל, זה קשור לעניין כליים, ומדובר שיש לו חבלים של פשטן, ויש לו חבלים של צמא. כליים דמי, אז עכשיו כליים, אז עכשיו בואו נדבר. לא בדיוק ברור, סליחה, כבר הקדמתי את המאוחר. מה הבעיה בכליים? יש כליים שאסור להביא בהמות ביחד, לא יחרוש שור וחמור ביחד. גם יש בעיה של כליים בבגד. אז באיזה סוג של דברים אנחנו מדברים? כליים דמי. אילם הכליים דאדם, שבעצם מדובר כאן שהוא עובד יחד עם הבהמות, כי הוא קושר את עצמו בעצם לבהמות, התנן, אדם מותר עם כולם לחרוש ולמשוך. כאילו, אין בעיה של אדם שימשוך בהמות, זה לא נחשב כליים. אלא כליים דחבלים. כנראה מדובר, כמו שהסברתי קודם, כליים של החבלים. והתניה, התוכף דחיפה אחת, אין החיבור. אבל מדובר שאם רק שמים חוט אחד וקושרים שטן וצמר ביחד, הרי זה לא נחשב חיבור לעניין כליים. אז מעלים, לעולם כליים דחבלים. והכי כמה. ובבד שלא יקחוך ויקשוך. יקחוך ויקשור, זה בעצם הם עושים קשירה משמעותית כאן. ואז יצא בעיה של כליים. אמר שמואל, ובבד שלא יצא חבל מתחת ידו טפח. עכשיו אסור שיבלוט טפח, כששמים את היד, יש את היד, אוחז את החבלים האלו, ובצד השני, לא, כן, רחוק מהבהמות, הצד השני בעצם אסור שזה יצא יותר מטפח, כי מה הבעיה? אנשים יחשבו, שהאדם מושך חבלים ולא יראה שהם קשורים לבהמות. ואז מישהו יחשוב שהוא מטלטל 400 ברשות הרבים את החבל. אם זה קשור לבהמות, הרי הוא לא מטלטל, כי הבהמות בעצם מושכים את החבל. אבל אם הוא מחזיק ויוצא מזה יותר מטפח, הרי זה יראה כאילו הוא מטלטל חבל. ולכן הוא צריך לדאוג שלא יהיה יותר מטפח. והתה לדבי שמואל, טפחיים, אבל דווקא אמרו שאסור שיהיו שני טפחים, לא טפח, ולמדו את זה מבית שמואל, אמר הבאי, השדם שמואל, טפח, ותנה לדבי שמואל, טפחיים, שמואל הלכה למעשה את על השמואל, הוא בעצם רצה להחמיר, הוא כנראה אמר טפחיים זה בסדר, אבל הוא החמיר ואמר, טוב לנהוג רק טפח, כדי שלא יהיה בעיה, ואנשים יראו ואולי יחשבו. והתניה, אבל יש ברייתא אחרת, ובלבד שיטביע מן הקרקע טפח. כתוב משהו אחר, שצריך לדאוג לכך שהחבל לא יהיה קרוב לטפח לרצפה. אוקיי? צריך להרים את זה שזה יהיה, שכולם יראו את זה בעצם, כי אם זה ממש קרוב לרצפה, לא בדיוק יראו, אז אומרים, זה לא קשור לעניין שלנו, דיברתי מקודם שאנחנו מדברים על הצד של החבל, שבולט החוצה לא קרוב לבהמות, עכשיו אנחנו מדברים על הצד, כי כשמישהו מחזיק ביד, אז יש את הצד שבולט החוצה, ויש את הצד שקרוב לבהמה. עכשיו, הצד שקרוב לבהמה, קטניה היא בחבלה דבין הבן. מדובר כאן על החבל בין הבהמות לבין האדם, זה חייב להיות יותר גבוה מן הרצפת טפח, כי אחרת אנשים לא יראו את זה, ויחשבו שזה שוב שהוא מושך חבל, ולא יראו שזה קשור לבהמות, ולכן צריך שיהיה מוגבה טפח מן הרצפה. משנה עכשיו חדשה. אין חמור יוצא במרדת בזמן שאינה קשורה לו. חמור לא יכול לצאת במרדת, זה מה שראינו מקודם, אם זה לא קשורה לו. מה הסברנו? שזה לא קשורה לו מערב שבת, נכון? ולכן, אוקיי, וזה מדובר. כי אז, כן, אמרנו שאז יש נבעות שהוא, כן, או לפי, כן, הסברנו דעות שונות לפי רשי, אז דיברנו שלפי רשי זה בגלל שזה מסוי, אם זה לא היה עליו מלפני שבת זה דווקא מסוי, או לפי תוספות הנראות שוב, שזה נראה, ושוב אנחנו חוזרים פעם אחר פעם לעניין הנראות, מה אנשים יחשבו? יחשבו שהוא רוצה להוליך את הבהמה הרחוק, יחשבו שהוא מתכוון להוציא את המרדת לרשות הרבים. אז לכן, אין הוא יוצא במרדת בזמן שאין הקשורה לו, ולא בזוג, אף על פי שהוא פקוק, אי אפשר לצאת, הם היו שמים הזוג על הבהמה כדי לעשות צלצול, ואפילו אם פקקו את זה, שזה לא עושה רעש, עדיין אסור לצאת עם זה, אוקיי?
רש"י אומר, כן, שחללו פקוק במוחין, שאין האם בעל שלו מקשקש להשמיע קול, כן, ואז נראה את הסיבה בגמרא. ולא בסולם שבצווארו, נצטרך לראות איזה סולם, אוקיי, ונראה שזה לא בדיוק סולם, זה משהו אחר שהיו תולים בצוואר, ולא ברצועה שברגלו, גם לא רצועה שברגל של, של החמור. נדבר בדיוק למה, הגאונים אומרים דווקא הרצועה שהיו שמים, זה בגלל אם יש נקע או משהו ברגל, אבל לא בדיוק ברור אם זה, זה הסיבה ששמו רצועה. ואין התרנגולים יוצאים בחוטין, נראה בהמשך שזה שמו חוטין כדי להראות מי הבעלים, סימן על, ה, על התרנגולים, ולא ברצועה שברגליהן, גם הם אסור לצאת ברצועה, ואין הזכרים יוצאים בעגלה שתחת העלייה, כן, נדבר על מה הצורך של העגלה הזאת, שהיו שמים תחת העלייה של האלים, ואין הרחלים יוצאות חנונות, נצטרך להבין מה זה, ואין העגל יוצא בגימון, גם זה נצטרך. אוקיי, שוב, אנחנו נתקלים במשניות שפשוט לא מבינים את המשמעות של כל מקרה, ולא פרה באור הקופל, כי יש כאלה שיש נוסח שונה, כי בסופו של דבר נראה שזה קיפוד ברוב הדעות, או קופוד או משהו כזה, ולא ברצועה שבין קרניה, כי הפרה לא יכולה לצאת עם אור הקופר, נראה למה שמים, וגם לא ברצועה שבין הקרניים. ואז יש משפט מאוד מעניין שיוביל אותנו לסוגיות שלמות של אגדתות, על החיוב התוכחה וכל מיני דברים מעניינים. אוקיי, זה נתחיל רק בקטנה היום ונמשיך עם זה מחר, שפרתו של רבי אלעזר בן עזריה הייתה יוצאה ברצועה שבין קרניה, שלא ברצון חכמים. אמרנו עכשיו שהפרה לא יוצאת ברצועה שבין קרניה, עכשיו אומרים שהפרה של רבי אלעזר, אלעזר בן עזריה, הייתה ידועה שהייתה יוצאה ברצועה שבין קרניה, והחכמים לא היו מרוצים עם זה. אוקיי? די מוזר שמדברים על זה, הגמרא תתקוף את זה לסיבה מסוימת ונדבר על זה, ונצטרך להבין איך זה שרבי אלעזר בן עזריה הלך נגד החכמים, האם הוא הלך נגד החכמים, יש אפילו פירוש שראיתי את זה בשטיינזלץ, בהוצאת הקורן, לא היה רשום מאיפה זה, אבל שיש הפירושו שזה דווקא לא הפרה שלו, דווקא אשתו יצא עם רצועה שבין, אוקיי, עכשיו לא בדיוק בין קרניה, כי כנראה עם משהו שהיה אסור לה, שלא ברצון חכמים, ולא רצו לבייש אותו יותר מדי, ולכן קבעו לה פרתו. לא בדיוק סימפטי לאישה, אבל אולי דרך דווקא לא לבייש אותה, ואמרו את זה בצורה הזאת. Okay, וכאן יש לנו גם, זה קצת מוזר, איך רבי אלעזר בן עזריה עשה משהו נגד החכמים. אוקיי, נגיע לזה רק בסוף. עכשיו, מי טיימה לגבי המרדת, קידה מרן, זה כבר טיפלנו בזה, אז עכשיו אנחנו נמשיך הלאה, כן? ואז החשש הייתה גם במרדת, אולי זה ייפול, אולי זה מסוי, כן? והרבה מהמקרים האלו לא בדיוק יהיה ברור האם זה בגלל שזה נחשב מסוי, האם זה בגלל שיש חשש שמי ייפול, ואז יבוא לצלצל 400 ברשות הרבים. ולא בזוג, אף הפי שהוא פקוק, משום דמך זה כמעט דאז הולכים גם, אוקיי? זה מה, למה בזוג אסור? בגלל שזה נראה גם אם יש לו את הזוג מסביב לצוואר, זה נראה כאילו הולך לשוק, ולכן גם אסור. ולא בסולם שבצווארו, אמר רב הונא בלא, זה משהו שהיו שמים מסביב ללסת, למאי אבדילי, לאיזה צורך זה, וזה מעניין כאן דווקא, הרבה מהשאלות של הגמרא זה, למה שמו את זה על הבהמה, במקום למה זה אסור. אוקיי, אולי הם פשוט רצו להבין את המציאות, כלומר, אבדילי, להיך דאי למכה, דלא הדרכיך בה. הרבה פעמים אנחנו, כן, יש לנו מכה, אז אנחנו מתחילים לגרד. אז הבהמה, איך היא מגרדת? לא עם היד, אין לו ידיים בדיוק, אלא עם הפה. אז רצו לשים את זה, כדי שהוא לא יבוא להפריע הדרכיך. כן, זה לא הדרכיך בה, כדי שהוא לא יפתח את המכה עם הפה. ולא ברצועה שברגלו, דאבדילי לגזרה, זה למנוע פצע, אוקיי? הם היו שמים רצועה שברגל, כן, אמרנו שהגאונים אמרו שזה בעצם אם היה פצע, אבל כאן הם בעצם מסבירים לפי הפשט כאן, כן, או שזה אם היה פצע ורצו לעטוף, או כדי למנוע פצע, כדי שלא יתחכחו הרגליים זה בזה, או נקישת הרגליים זה בזה, ואין התרנגולים יוצאים בחוטין, דאגתי לסימנה כי יחידו לא הולך לפו, כדי שידעו שזה התרנגולת שלי ולא שלך.
ולא ברצועה, דאבדי לה כי הכי דלו לטב רומנה, כדי שהם לא ישברו כלים, הם יהיו שמים רצועות, אוקיי? כדי שהם לא ישברו דברים, לא, כן, זה למנוע נזק, ואין הזכרים יוצאים בעגלה, כי הכי דלו לחתמן עלייתה. אוקיי, כאן היה חשש שהעלייה שלהם יקבל סריטות או משהו, אז היו שמים עגלה מתחת כדי שלא יקבל איזשהו פצע. ואין הרכילים, כן, וגם אולי אני מניחה או שזה נראה כמסוי, או שזה בעצם אולי ייפול, אולי העגלות לא היו בעצם מחוברים היטב. ואין הרכילים יוצאות חנונות, יתיב רבעך הראו לה כמד הפחיסטה ויתיב כאן. משעה שגוזזים אותם, תומנים לעזק בשמן, הם היו תומנים, אחרי שגוזזים מה היו עושים, הם מנסים להסביר מה זה חנונות, היו שמים צמר גפן, תובלים את זה בשמן, ומניחים לה על פדחתה, על הפדחת, כן, שעל המצח של הבהמה, כדי שלא תצטנן, כי עכשיו אין לה צמר, כדי להגן, אז היו שמים קצת שמן, לטפל ברחילות, ברחילים, ואז היו שמים את זה ומשאירים את הצמר גפן שם. אז בזה מדובר שאסור לצאת עם זה. אז כאן יש תקובה מאוד מעניינת. אמר לרב חיסטה, אם כן, עשיתם מרוקווה. עשיתם אותו כמו מרוקווה. מרוקווה היה איש עשיר. והוא אהב, כן, לטפל בעצמו. ובעצם אנחנו מתייחסים לרחילים האלו כאילו הם בני אדם, ולא רק סתם בני אדם, אלא בני אדם מאוד חשובים שצריכים לטפל בהם ולשים שמן עליהם. וזה מה... כאילו השתגעתם, זה לא המובן של חנונו. אז מניסים עוד פירוש. אבל יתיב רב פאפה בר שמואל כמד רב חיסטה. אז הוא ישב בפני רב חיסטה ויתיב וקאמר. אז הוא אומר ככה, כן, כי רב חיסטה היה זה, כן, קודם, ורב אחר בר אולה בא לפני רב חיסטה וטען שזה הפירוש. עכשיו, כן, זה כאילו כל אחד מנסה איזשהו פירוש. ויתיב, ובסופו של דבר גם נשאל מה הקשר לחנונות לפירושים שלהם. אז עכשיו רב פאפה בר שמואל בא לפני רב חיסטה ויתיב וקאמר, בשעה שקורה לילד, זה לא כשהם אחרי הגזיזה, זה לא, לא צריכים טיפול, אבל אחרי שקורה לילד, אז תומנים לה שני עזקים של שמן ומניחים לאכל הפדחתה ואכל על הרחם, כדי שתתחמם. כן, וזה החנונות, קודם כל הוא לפחות מטפל גם ברבים, גם בזה שזה לא סתם פינוק, אלא זה אחרי לידה, אחרי שהם, כן, שכואב להם. אמר לי רב נחמן, אבל רב נחמן מגיב ואומר, אם כן, עשית ילטה. Okay, קודם כל, רב נחמן היה נשוי לילטה, והוא טוען, אם זוכרים את הסיפור המפורסם עם ילטה שלמדנו, כן, ילטה הייתה בת הרש קלוטה, ובעצם אומרים, מה, עשית כמו ילטה? כאילו, מה, אחרי לידה גם, הפיניקים האלה וזה, זה כמו אשתי. כך לא עושים לרחילים, אלא אמר רב הונה, עץ אחד יש בכחי הים בחנון שמו. החנונו בא מהעץ חנון, ומביאים קסם ומניחים בחותמה כדי שתתעטש ויפלו דרני ראשה. זה כדי להוריד את התולעים של הראש, אם היו מריחים משהו, זה היה גורם להם להתעטש, ובזה מעיפים את כל התולעים. אז אומרים, אבל למה הרחילים דווקא? איהכי זכרים נמים. אז מה אומרים? לא, כיוון מנהג חזכרים, והדדה ממילא נפלן, שוב ההבדלים בין הזכרים לנקבות, הם מנגחים כל הזמן זה את זה, ותוך כדי הנגיחה נופלים התולעים. שמעון נזיר אמר, כפירוש אחר, קסמה דריתמה, כקסם מהעץ רותם, בשלמה, עכשיו הגמרא אומרת, כאילו לא מהחנון, אלא מהרותם. בשלמה דרב הונא היינו דקתני חנונות, אלא לרבנן, לכל הפירושים הראשונים, מהי חנונות? אז מה אומרים? דרדינא למילתא דמרחמים עלי. דווקא כל הפעולות האחרות, כן, כל התירוצים האחרים, הם בעצם משהו שיש, אנחנו מרחמים על הבהמה, ואם כן עושים את זה. ולכן זה הקשר בין חנונות לפירוש. רק שרב הונא באמת היה קשור, כי עץ חנון. ואין העגל יוצא בגימון. מהי עגל בגימון? מה זה? אמר רב הונא בר נירא, אמר רבי אלעזר, רק שנייה, אמר רב הונא, סליחה, לא קראתי, נכון? אמר רב הונא בר נירא, כן, זה הפירוש. שזה בעצם, זה עול קטן,
אוקיי? ברניר זה עול קטן שהיו שמים על העגל, כדי ללמד אותו לחוף את ראשו בעצם, ולהיות רגל שיהיה עליו עול. כי כשהוא יגדל, הוא יצטמח. אמר רבי אלעזר, מה עם משמע דהי גימון לשנת המחף? מאיפה לנו שגימון זה משהו שגורם לו לכפוף? דכתיב, הלחוף כאגמן ראשו. האם, כן, אנחנו, האם אנחנו אמורים לשים את ה... כן, האם אנחנו שמים את ה... כן, כופפים את עצמנו כמו אגמון ראשו, כמו שהאגמון עושה, כן, שזה קנה גומה. זה בעצם כאן רואים את הקשר בין אגמון או גימון לחוף. ולא פרה באור הקופב, דאב דלי כי הכי למצויה יעלה. אוקיי? כי הכי דלו למצויה יעלה. היו, בהפרה יש לה חלב, אז היו לפעמים באים איזשהו, כן, עלוקות כאלה, והיו יונקים מהפרה. אז היו שמים אור הקיפוד על ה... על הדדים כדי שלא יבואו למצוא. ולא ברצועה שבין קרניה, אילה רב בין לנוי בין לשמר. אם אנחנו הולכים לפי רב, לא משנה אם זה לנוי או לשמר, זה קשור למחלוקת שראינו בעבר, אילה שמואל, לנוי אסור לשמר מותר. אוקיי? אם זה לנוי, זה דווקא אסור, אבל אם זה לשמר, דווקא מותר. כן? כי אמרנו שהרצועה, לא, הפרה לא צריכה את הרצועה, הם זוכרים, זה שמירה יתרתה, אז תלוי איפה נופלים במחלוקת הזה, וזה משפיע על איך מבינים את המקרה. אוקיי, סוף סוף, פרתו של רבי אלעזר בן עזריה. קודם כל, אז הגמרא, השאלה של הגמרא הולכת ככה. אחד הפרה הביא עליה, מדובר, ואולי בגלל זה חשבו שזה אשתו, פרתו זה כאילו משהו מיוחד, פרה של, כאילו, יש פרה אחת כאילו, של רבי אלעזר בן עזריה. אם זוכרים את הסיפור המפורסם של רבי אלעזר בן עזריה, עם... רבן גבליאל, הרי אני כבן 70 שנה, אחת מהסיבות שבחרו בו, כי הוא היה עשיר. ולכן לא הגיוני שהיה לו רק פרה אחת. פעם הרב, ואמרה לאמר רבי יהודה אמרה, וכאן הם מוכיחים. חסר אלפי אגלי, הווה מעשר רבי אלעזר בן עזריה מאדרי, כל שעת ושעת. אוקיי? 12 אלף עגלים הוא היה מעשר, הוא היה עושה מעשר בהמה, אז היו לו פי 10 מהמספר הזה. אז איך יכול להיות שהייתה לו פרה אחת לא הגיוני? טענה לא שלו הייתה, אז בברייתא אחת כתוב, זה לא היה פרה שלו, אלא של שכינתו הייתה. זה דווקא הייתה פרה של השכינה שלו. ומתוך שלו מחווה נקרא על שמו. ולמה נקרא על שמו? זה לא בדיוק שהוא חלק לחכמים, אבל הוא לא הפסיק אותה, הוא לא אמר לה שום דבר. וזו הייתה השכינה שלו, ואם כן הוא היה אמור בעצם להגיד לה לא לעשות, והוא לא אמר שום דבר, ולכן יחסו את זה עליו. Okay, וכאן אנחנו ניכנס לעומק, לעניין חיוב תוכחם. Okay, רק נתחיל את הנושא היום, נושא מאוד מעניין, נמשיך עם זה מחר. אני רק אקרא קצת מהגמרא היום, ומחר נדון בזה יותר לעומק גם. Okay, רב ורבי חנינה ורבי יוחנן ורב חביבה, מנו בכולי סדר, הם לימדו ביחד, ועכשיו הם אומרים על, נפסיק שנייה, וכולי דסדר מועד, כל קיעה זוגה, חלופי רבי יוחנן ומעל רבי יונתן. כשרואים את כל הרביעה הזאת, תמיד זה טעות של רבי יוחנן נמצא שם, כי הוא לא חי באותו זמן של כל אלו, אלא זה אמור להיות רבי יונתן. כן, אז פשוט מתקנים. ואז ממשיכים, מה אמרו הרעתם? כל מי שאפשר למחוק לאנשי ביתו ולא מיכה, נתפס על אנשי ביתו. קודם כל, אם יש אפשרות למחוק במה שאנשי ביתו עושים, והוא לא מוכר, הרי הוא נתפס על אנשי ביתו, בדיוק כמו רבי אלעזר בן עזריה, שהחשיבו את זה על שמו, שהוא לא מיכה, ברגע שלא מוכרים זה כאילו עשית את זה בעצמך. אז קודם כל, צריך למחות על אנשי ביתו, חיוב תוכחה, באנשי עירו, נתפס על אנשי עירו, אם יש הזדמנות להגיד תוכחה לאנשי עירו ולא אומרים, הרי מקבלים את העבירות שלהם עליו, בכל העולם כולו, נתפס על כל העולם כולו, אם יש הזדמנות, לתקן את כל העולם ולא עושים, ולא כאילו להוכיח אותם, הרי נתפס על כל העולם כולו. אמר פאפה והיינו דבר ריש גלותה נתפסו על כולי עלמא, וכאן מתחילים לדבר על המנהיגים שלהם. הרי הריש גלותה הם נתפסים על כל העבירות של כל העולם, כי בעצם יש להם הרבה כוח, והם לא עושים שום דבר, כי אנשים בעצם יקשיבו להם, והם לא אומרים שום דבר לאנשים. כי עד אמר רבי חנינא, מה יתכתיב השם במשפט יבוא מזקני עמו ושריו, אז אומרים ככה,
הם מניחים עכשיו שהזקנים לא חוטאים. זקנים זה אנשים טובים, השרים לפעמים חוטאים. אז אם שרים חטאו, זקנים מה חטאו? אלא אמה, על זקנים שלא מחו בשרים, זה אחריות של הזקנים למחות בשרים. אוקיי, נמשיך הלאה עם הרעיונות האלו מחר, גם יצא הפרק של גפת היום, שהם דנים בתוספות, כן, גפת זה סדרה של ראשי ישיבת ברישה, שהם בעצם מלמדים איך ללמוד גמרא עם רש"י בתוספות, מנסים להקנות כלים, איך בעצם לפענח תוספות, שהם די מסובך, רש"י יותר קל, אבל אפילו רש"י צריך ללמוד איך לקרוא את זה במדויק, וגם תוספות, אתם דווקא מדברים על התוספות כאן לגבי חיוב תוכחה, ומאוד מעניין, כדאי מומלץ להקשיב, גם אפשר לקרוא, זה גם מופיע בכתב, ומשם נמשיך מחר עם עניין התוכחה, ומשם נגיע לכל מיני סוגיות מעניינות, וגם מאוד מפורסמות. נתראה מחר, וחג עצמאות שמח.